פוליטיקה, מצטרף אלינו שוקו, חבר הכנסת יבגני סובה, איש ישראל ביתנו, שלום. שלום מלך, שלום שוקו, שלום גם לניסים. אני לא התראינו. לגמרי, טוב, תכף אולי נדבר גם על זה, אבל קודם, תשמע, ראיתי אותך נכנס כאן, לוחץ לחיצת יד חמה את ניסים וטורי. לא בטוח שהדעות שלך הן כל כך רחוקות זו מזו. אני אשאל אותך את מה ששאלתי את מירב כהן, אבל מהצד השני, אתה תהיה שלם עם הישיבה בממשלה כזאת, שאולי בנט הוא ראש הממשלה שלה, אבל יש בה את העבודה, יש עתיד שגורמים ניכרים ביניהם, מרכז שמאל-שמאל, מרץ, ובתמיכה בהימנות של הרשימה המשותפת. קודם כל, המנדט נמצא כרגע בידיו של נתניהו, לא בידיו. כן, אבל שם אתה פוסל את זה לחלוטין, אז כבר נמנעתי מהשאלה. אני, גם שאלת וגם ענית, נכון? אז תני לי לענות. אני חושב שאנחנו במשבר קשה, אין ספק. אביגדור ליברמן אתמול הודיע שהוא ממנה את יוסי שיין מספר 8 שלנו, פרופסור יוסי שיין, שהוא אחד הפרופסורים הגדולים בעולם בתחום מדעי המדינה, בשביל למצוא את הדרך, אפילו אם אנחנו מדברים על שינוי שיטת הממשל. אגב, פרופסור יוסי שיין היה פה מספר פעמים, הוא ייעץ להרבה נשיאים בעולם, כולל נשיא הודו, ראש ממשלה הודו, נשיא בדרום אמריקה, אפילו לאנשי הקונגרס. אני חושב שגם דעתו בעניין שינוי שיטת הממשל היא חשובה. אני מסביר. הולכים לשנות את הממשל. קודם כל צריך לשמוע אותו, אבל הוא כרגע יעמוד בראש סוג של ועדה שתציע. כי אי אפשר לקחת מדינה שלמה פעם חמישית לבחירות, רק בגלל דבר אחד, שבנימין נתניהו לא מסוגל להרכיב את הממשלה. עכשיו אנחנו נחזור להבטחות של כל המפלגות. כן, ואני אדבר בשם עצמנו. אנחנו הלכנו למערכת הבחירות הזאת עם שלוש הבטחות, שלושה סעיפים עיקרים, בוא נגיד ככה. אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים להביא לסיומו של שלטון נתניהו, מסיבות שונות, ותכף אני אפרט אותם. דבר שני, אנחנו כן רוצים שתקום ממשלה, בלי ש"ס ועדות התורה, משום שהמשבר הקורונה מהווה, בעצם הראה לנו את כל הבעיה של השליטה של המפלגות החרדיות בממשלה. רגע, שנייה, שלישית. סעיף שלישי, אלכס, רק שנייה. וסעיף השלישי, שאביגדור ליברמן בממשלה ציונית וליברלית יהיה שר האוצר, והוא שם את האגו בצד. אביגדור ליברמן... איזו ממשלה, אבל היא הפנתה אותה ישירות לבעיה. תקשיבי, שבעה מנדטים של ישראל ביתנו זה יותר משישה מנדטים של שר, וזה כמו שבעה מנדטים של בנט, אבל בניגוד לבנט ושר, ליברמן שם את האגו בצד ואמר, הוא לא רוצה להיות כרגע ראש ממשלה מועמד לראשות הממשלה. ולכן, אם בניגוד לבנט, אין לו אלטרנטיבה, וכולם יודעים את זה. חבר הכנסת סובה, בוא נדבר על דובי. תקשיב, אם תשמעי לאנשי הליכוד אתמול, הרבה אנשי ליכוד באו אלינו ואמרו לנו, תציל אותנו. אמרתי, מה זאת אומרת להציל אתכם? אתם נבחרתם, אתם מתגאים בזה שיש לכם דמוקרטיה. מה זאת אומרת, אתם באים אלינו ואומרים, תציל אותנו? אתם פוסלים את נתניהו בגלל אותה סיבה שאיבד ליברמן לא יכול להיות מגיש תה במזנון הכנסת. למה? כי אתם מדברים על בן אדם שכאילו קריירה עומד לדין, ואיבד ליברמן, שמע, יש לו היסטוריה, אנחנו לא שכחנו. מה זה קשור להיסטוריה של איבד ליברמן? כי ככה, כי אתם אומרים, ניסי, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה. אתה רוצה לדבר עובדות, דבר עובדות. רק בגלל שהוא פיטר את ליברמן, זה הסינה שלך לנתניהו. ניסים, אנחנו לא בקמפיין. והסנאות האלה, תקשיב, אבל הסנאות... אנחנו לא בקמפיין בחירות. רגע, שנייה, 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 שני היום, יכול לעשות דבר מהלך שכל הימין ימחא לו כפיים. תגיד לליכוד, אדוני, חבריי בליכוד, אני לוקח פסק זמן, אני הולך להוכיח, רגע, להוכיח את חפותי, אתם בינתיים תישארו מפלגת שלטון, תוך מספר ימים תקום ממשלת ימין. למה? החוק לא מחייב אותו, ו-30 מנדטים בחרו בו, שלא נדבר על חוק. למה שלא יעשה את זה? רגע, את מעדיפה שהוא ייקח אותו לבחירות חמישיות, שיקים ממשלה של 30 מנדטים. אתה יודע מה הסיבה? אין משהו אחר. מה זה אתה רק לא ביבי? אתם ויתרתם על האידיאולוגיה של הימין. אנחנו ויתרנו על אידיאולוגיה. אתם לא ימין. אתה הולך עם השמאל, אז עם מי תתחבר? תעשה לי טובה. לא חרדים. רגע, ערבים כן? תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, ניסים. איזה קואליציה יש לכם? איך הוא יהיה שר החוץ? ניסים. מי הצביע בעד ההתנתקות? שר האוצר, סליחה. ניסים, אתה לא שומע אותי. שר האוצר. אתה לא שומע אותי. אתה לא שומע אותי, ניסים. מי הצביע בעד ההתנתקות? ליברמן או נתניהו? רגע, תענה לי. 16 שנה. אני רוצה להתקדם מעלה. נכון, גם אני רוצה להתקדם. גם אני רוצה להתקדם. אז בואו נתקדם במושגים של עתיד ובמושגים של עבר. מה? הגוש שלכם, בסדר? הבנו, יש פערים ביניכם, בינך לבין ואטורי, לא נגשר עליהם עכשיו. אבל בעניין הגוש,
לא, סליחה, שוקו, הוא רוצה לשנות את ההצבעה של המצביעים שלנו. גם אתה רוצה לשנות את ההצבעה של מצביעי הליכוד? לא, בבקשה, ניסים, יקירי, תקים ממשלה, 61, בלי ישראל ביתנו, תקים ממשלה, מה אתה רוצה מאיתנו? אמרנו, לא ניכנס למשלה, תקים ממשלה, על מה אתה תקים ממשלה? עם בנט ומנסור עבאס? מה אתה רוצה מאיתנו? מה אתה רוצה מאיתנו? אתה רוצה את ההסבר או שאתה רוצה זה? לא הבנתי. אתה רוצה לשנות את ההצבעה שלנו? אתם יכולים להקים ממשלה? אתה יודע שיש פלונטר. אתה יכול להקים ממשלה. כי יש נאות, אתם שמעת דליה איציק? היא לא ליכודניקית. אבל השאלה שלי אחרת. בתוך הגוש שלכם, בא איווט ליברמן, כבר לפני מספר חודשים, אמר, תראו, אנחנו ניתן את המנדט למי שיקבל את מספר המנדטים הרב ביותר. אוטומטית עמדתם בזה, ונתתם את המנדט ליאיר לפיד. עכשיו אני שואל אותך שאלה אחרת, כמה אתה מאוכזב מתקווה חדשה מגדעון סער, שנמנע ולא תמך באיש? כמה אתה מאוכזב ממנו? הרי אתם יושבים באותו גוש. במקום לריב עם בטורי, תענה לגדעון סער, זה השותף שלך. מה שאנחנו אומרים לגדעון סער, אנחנו נגיד לגדעון סער בשיחות פרטיות. בוודאי שיש סוג של אכזבה, אין ספק. כי אם אנחנו היינו מקבלים את המנדט, הגוש היה מקבל מנדט, גם ועדה מסדרת הייתה בידינו, ויכול להיות שהיום היינו מדברים בפוזיציה אחרת. גם היו לכם שני מנדטים מהמשותפת ודאי, שני קולות מהמשותפת, ויאיר היה מקבל את הרכבת הממשלה. את זה לא אמרתי, אתה שאלת אותי על גדעון סער, אני אגיד לך על גדעון סער, כשהמנדט יהיה בידינו, ואפילו בידי אביגדור ליברמן שאל אותי על כל הדברים אחרים. אז יכול להיות שגדעון סער במהלך הזה פספס הזדמנות היסטורית, כי ב-28 יום האלה יש מצב, אולם קטן, שכן נתניהו יקים ממשלה. עכשיו, איך הוא יקים ממשלה? תסביר לי. מה זה משנה עכשיו? מה זה משנה? נגיד הוא ייקח את לא יודע מה. הליכוד בא היום מתגאה שהעם החליט, שיש דמוקרטיה. איזה מסר דמוקרטי לעם ישראל שאתה בא ואתה בונה לרקים? אני שואל אותך, אבל אם לא פספסתם פה, איזה מסר יש פה? נו. אני שואל, אתה עונה. אז אני עניתי לך. בסדר, אני שואל אם לא פספסתם כאן. כולנו יודעים, מותר לענות בשאלה, נכון? אז בסדר. עם יחד עם גדעון סער, הזדמנות היסטורית לקבל את המנדט ראשונים. זה מה שאני שואל. אני עניתי לך. הם לא התחברו בהמלצה. אני מרגיש שוק של הממשלה. קודם כל זה לא נכון. ההמלצה זה לא אומר שיש ממשלה. זה לא נכון, כי ההמלצה זה לא אומר שיש ממשלה. אנחנו זוכרים את העבר, תשמע, אתה זוכר שהיה ימין והיה שמאל פעם? פעם היה כזה דבר? אנחנו גם עם לאסטור, תקשיב. אז הימין היום המליץ על הימין, ושמאל מליץ על השמאל. איפה זה היום? אני אומר לך, איפה זה היום? נעלם, האידיאולוגיה נעלמה. תגיד לי, על מה אתה מדבר? אמרתי לך, תיזכר בעבר. חבר הכנסת סובה. תגיד לי, אנחנו הצבענו בעד ההתנתקות. זה פשוט לא משנה עכשיו. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת לגמרי. כן. איך הממשלה הזאת, שיהיו חברים בה 13 מנדטים של הימין, ועוד נניח של שבעה שלכם, סמי ימין, אבל עם מרץ ועבודה ותמיכה של המשותפת מבחוץ, איך ולמה? זאת אומרת, אתה יודע, אתה מדבר על ההתנתקות, אבל איזה החלטה אתה בדיוק תעביר למשל עם מרץ? אלכס, את לוקחת אותי לשלב הרביעי של המשבר. אני אמרתי שכרגע יש משבר... לא, אבל זאת הממשלה היחידה שיכולה לקרות. אבל כרגע יש משבר שהוא משבר של השיטה. כשאתה רוצה לטפל בשיטה ובמשבר, אתה קודם כל צריך להגיד... אבל זה לא דיון אקדמי, אבל מה לעשות? אבל את שואלת ולא נותנת לי לענות, סליחה. לא, אתה כבר מדבר על בחירות חמישיות. לא, אני לא מדבר על בחירות חמישיות. אני אומר שבשביל להבין את הבעיה, אתה צריך להכיר בבעיה. חברים בליכוד, עם כל הכבוד להם, לא מכירים בבעיה. הם אומרים, אנחנו בחרנו בנתניהו, ואנחנו רוצים שכולם יתיישרו לפי הקו של נתניהו. אין בעיה, תקים ממשלה 61. אין לך ממשלה 61. לך יש? אז אני אומר שבכל מדינות... ברוב מדינות... הרוב הצביעו לנתניהו. סליחה, רוב הצביעו נתניהו, אל תעשה לי סליחה. 26%, עם כל הכבוד, ניסים. איזה 26%? אתה מדבר על הליכוד? אלה שהצביעו לבנט, מי רצו ראש ממשלה? לימודי ליבה אנחנו יודעים, בסדר. אלה שהצביעו לבנט... סליחה, אלה שהצביעו לבנט... אני יכול לדבר איתך כמו שאתה מדבר, אז אנחנו לא נגיע לפתרון. לא, אני שואל אותך, אבל. תתן לי, שנייה, היא שאלה אותי, אני עונה לה, לא לך. אני עונה לה. בשביל לפתור את המשבר הזה, כולם צריכים להבין שיש פה בעיה. עכשיו, ברוב המדינות בעולם, בן אדם, לא משנה, ראש הממשלה, נשיא, או ראש מפלגה אחרת, אחרי 4 פעמים, שאתה לא מצליח להרכיב ממשלה, אתה צריך להסיק מסקנה אישית, קודם כל. עכשיו, נתניהו לא מסיק מסקנה אישית, לא נותן למפלגה שלו להישאר מפלגת שלטון. אני אומר לכם, פה אני נותן לכם תחזית. לקראת ה-28 ימים, שהוא לא ירכיב את הממשלה, הוא יעשה גבלת, כי הוא יבין שברגע שהמנדט עובר ממנו לגוש השינוי, אין לו ממשלה. זה כל
כל הסיפור. זה גוואלד, אין קלפי כבר. רגע, שנייה, אני מעניין אותי מה שהבדל. אתם תראו שנתניהו יפעיל את כל המערכות, כמו שהוא יודע להפעיל את המערכות. כדי מה? כדי למשוך את גדעון סער? לא, כדי להביא את העריקים, כדי להגיד שהוא זה שנבחר, כמו שאומר פה ניסים אטורי, שהוא הנבחר. לא, אדוני, אתם לא קיבלתם 50% מהקולות. מי קיבל? מה זה קשור? מה זאת אומרת? איזה 50? תראה. את איך אתה סופר את בנט? בוא, אני... תגיד לי, מי שצביע בנט, את מי רצה ראש הממשלה? לא רוצה ללמד אותך, אבל יש מושג של מנהיגות. כשאתה בא כמנהיג, ואתה לא מקבל את רוב הציבור, ואתה לא מקבל את רוב המנדט, ולא מקבל את אמון הציבור, מי אמר את זה? אתה יכול להמציא מה שאתה רוצה, אבל... אין לך 61, אתה יכול 61. תקים ממשלה 61. אתה יכול להקים, אתם מה זה קשור אליי? המלצות. אתה מחזיק במנדט. סליחה רגע, המלצות קיבלתם. אתה מבין, שוקו, אתה מבין, זה הגישה, זה הניסיון של לשנות את הנרטיב. אתם קיבלתם מנדט. תקימו ממשלה. אתה לא מצליח. תחזיר את המנדט. אוקיי. זה לא מה שאתם תקימו. למה אתה מעביר את האחריות עליי כשאתה מחזיק במנדט? איזה ממשלה אתה הולך להקים? איזה ממשלה אתה תקים? כשהמנדט יהיה אצלנו, תזמינו את אביגדור ליברמן אותי, את פורר, את אבידר, ותשאלו את השאלה הזאת. אבל למה אתה לא יכול להגיד? מנדט כרגע נמצא... מנדט כרגע נמצא בידי הליכוד. אף אחד לא יכול להגיד. תשאלו את נציג הליכוד איזה ממשלה הוא הולך להקים. תשאלו אותו. לא, אבל אני שואלת אותך, למה אתה מביא את השאלה אליי? הייתי שואלת את השאלות. משום שהמנדט נמצא אצלך. אין לך ממשלה של 61. ולכן אתה תיכשל בהרכבת הממשלה. זה היה יכול להיות אצל הפיד עכשיו. אין איזה, אין פלן? אבל הוא לא. לא, אבל יש תוכנית, יש איזושהי תוכנית. אולי יש תוכנית, אני לא יודע, לאביגדור ליברמן יש תוכנית, ליאיר לפיד יש תוכנית. התוכנית הזאת תעבוד, ונפתלי בנט יש תוכנית. חבל שזה יקרה אחרי 28 ימים, ואני אומר לכם, אם יש לכם ממשלה, תרכיבו ממשלה. אני מקווה שתהיה ממשלה. אם נתניהו לא יצליח, כן, אני מקווה שתהיה ממשלה, אתם תזמינו אחרי שהמנדט יעבור לגוש השינוי, תזמינו ואתם תשמעו. עזוב, אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום, השאלה היא מה אתה באמת חושב, הוא אומר לך, הוא שאלה. אנחנו לא נסגור את זה עכשיו, אבל נסיים עם התחזית האופטימית שלי. אני אומר לך, מלבד זה שאתה מתפלל וזה בסדר להתפלל, אתה תבוא לראש הממשלה ותגיד לו, אדוני ראש הממשלה, נכשלת, זוז הצידה, תשאיר את מפלגת השלטון. תשאיר את המפלגת השלטון. נכשל במה? ליכוד מפלגת השלטון. תגיד לי, הספינה איראנית ששמענו את הסיפור אתמול. ניסים, עזוב אותי, עזוב. סיימנו את הסיפור. אוקיי, טוב. חבר הכנסת יבגני סובה, תודה רבה לך על הדברים הללו. אני אפגש עוד 28 ימים, לא?